רק לאחרונה סיפרנו לכם על רשת חנויות שמתחרה בכל רשתות אפר ומציעה מחירים זולים בהרבה, והנה יש עוד יוזמה שנוגעת בשוק של תוספי מזון וויטמינים, מבטיחה מחירים נמוכים משמעותית ממה שיש היום בשוק. איתנו קרן רגב. קרן, שלום. שלום דליה. תספרי בבקשה על המיזם הזה שלכם, נשמע מאוד מעניין. המיזם שלנו הוא סופר מעניין, כי הצלחנו לקחת מוצרים יומיומיים, ויטמינים שכולם משתמשים בהם. זה האישה שנכנסת להיריון ומבקשים ממנה לקחת חומצה פולית. זה האנשים שלוקחים על עצמם צמחונות או טבעונות ורושמים להם ברזל וב-12. זה ספורטאים שצריכים Q10 בשביל אנרגיה. זה מבוגרים בכל המדינה שמשתמשים יום-יום בתוספי תזונה וצריכים את זה מבחינת הבריאות היומיומית שלהם. אנחנו יודעים להביא את זה, את אותו מוצר, עם אותה נוסחה, במחיר טוב בהרבה. אנחנו מייצרים אותה בישראל בפיקוח משרד הבריאות. מה זה טוב בהרבה? בואי נדבר במספרים. מה זה אומר טוב? טוב בהרבה זה אומר שאנחנו לקחנו את כל השרשרת וקיצרנו אותה, ואם מוצר לדוגמה שמשלמים עליו היום 50, 60 ו-70 שקלים, ואני יכולה לתת לך דוגמאות קונקרטיות, אנחנו יכולים להוריד את המחיר בעד 70% הנחה. זה מדובר פה על... רגע, אבל איפה חסכתם? איך זה מתאפשר בעצם? הדרך היחידה לעשות את זה זה לקצר את השרשרת. למעשה מדובר באותו מוצר בדיוק. הוא מיוצר במדינת ישראל במפעל שמייצר גם לחלק מהגדולים. ההבדל הוא שהמוצר שלנו נמכר אך ורק באינטרנט. הוא לא יושב על המדף. המנגנון שלנו הוא דק והוא לא בזבזני. אנחנו גם לא לוקחים אחוזי רווחיות גבוהים. רגע, אני מבינה שיש לכם אבל יתרון חברתי נוסף, כי אתם גם מעסיקים אנשים עם מוגבלויות. בהחלט. לאורך כל השרשרת, אנחנו חושבים שהיכולת שלנו לתרום לחברה היא גדולה. ראשית, ביוקר המחיה. שנית, בעובדה שכל מי שאורז וכל מי ששולח זה אנשים בעלי מוגבלויות שיושבים בעמותת שווים בפתח תקווה. יש לנו גם, כל המועסקות שלנו זה נשים שהן אימהות והן עובדות בעיקר מהבית. אנחנו לא מוציאים אותם מהבית כי הזמן שלהם הוא קצר ומועט, וככה זה לפעמים הדרך היחידה שאפשר להעסיק אותם. מתי יתחיל לפעול האתר שלכם? מתי זה זמין? עכשיו ויקר עולה לאוויר בימים אלה. למעשה, האתר הושק בשבוע שעבר, ואנחנו עכשיו עושים את צעדינו הראשונים בשוק. תודה רבה ובהצלחה. המון תודה. תודה רבה.